طيب صباح الخير. طيب بكر طيب. أنا هناء عموري من أهالة شتفاء بصداقة رعود. نحن نخلق الزمان بيننا على منات لو لفلبل اتخم بترجوم. ולכן אנחנו עוברים ממני לאיתמר ומאיתמר אליי פעמיים, נשתדל ככל האפשר. אנחנו נציג את המודל. תחילה רצינו להציג איך הגענו לזה, אבל מה שפידה אמרה זה מספיק. עשינו הרבה סוגים של פעילויות שדרכם ניסינו ללמוד. המודל הזה הוא תוצר של עבודה בשטח. אנחנו לקחנו את העבודה שלנו בשטח וניסינו ללמוד מהניסיון הזה, ולא באופן תיאורטי. מה שחשוב להגיד הוא שהמודל הוא מעין מפה כזאת שמראה לנו לאן אנחנו רוצים להגיע. אנחנו נשתדל להגיע לאותם מקומות ומטרות, אולי דרך פעילויות ותוכניות אחרות. אז תתייחסו למודל הזה כתוכנית, כמפה, כמפת דרכים. אני רוצה להתנצל על השגיאות בכתיב. לפני שאנחנו ניכנס לתוך המודל, אנחנו נציג סרט. אנחנו הלכנו ושאלנו את השותפים בסדאח הרעות ובמהפך תגיר מה השותפות הפלסטינית ישראלית יהודית פלסטינית לפי דעתם, ולדעתי הגיוון בתגובות יהיה מעניין מה שאתם הולכים לשמוע כעת. واحد يعني يعرف عن الثاني ويعرف عن اراء الثاني وكمان انه يغير اراء الثاني ما يضلش على نفس الاراء. انا حتي يهودي حتي فلسطيني وخشوف لي ليوت خلق من كمتان وغيره لانه احنا عايشين بنفس الدوله مضطرين انه نتعايش بالواقع اللي احنا فيه. ليش انا خول شبت من اشيم ش اولاي لو اتلي شو مسجرت اخرى لشبت اتم ולקיים איתם דו שיח שמוביל לפעולה ביחד ממקום שוויוני, ממקום של בגובה העיניים, שלא יכול לקרות בשום מקום אחר. בקרת דעם, תפויר לנפסי. שאני אחאול להגיע לווקע סחרי. كل هاي الصراع كلها عبارة عن سوء تفاهم. فإذا إحنا كشعب وكشعبين عايشين بنفس الدول نقدر نفهم بعض فبعيد عن السياسة طبعا فكتير هاي رح يساعد. إيش أنا كنا نشيل هم لو كل كشاني من بني في شيء من كريم ربي. زي عربي بيودين بأحد. نحن وطن متقرب لنا خايل تخبر إتام. اعتراف بحقوق الآخر. بتنكرش القصة ولا الرواية من أساسها. نوقف واحد مع الثاني مع المجموعات المضطهدة بالمجتمع الإسرائيلي وبالمجتمع الفلسطيني وندعم بعض لأنه بالآخر كلنا قاعدين يعني كلنا مضطهدين من تحت نفس الناس اللي قاعدة بتعمل إيش بالحكومة. بتساعد على حل الأمور اللي فيها اختلاف وبتقرب الجهتين لبعض وبتوصل للتفاهم. خشبت خشوش أم يدو إيش بتاع דברים שאנחנו חיים ואנחנו נתעד, זה מאוד מקדם. אנחנו, במה אנו, סורנו פדולי ואחד, עשים מה בעד, פלזם שרקי משן נגדר מתעייש למוסתקבל, מלאק יחל. זה מאוד חשוב ששני התרבויות האלה יחיו ביחד, באותה מדינה, באותו מקום, כי כולנו בני אדם. مشكلة قاعد بتصير, يعني, كن واحد مسئول عنها كثير أكثر من الثاني, بس בחאג'ה לפנים עשן נגדר נחיל להם. אני אף פעם לא הייתי גזענית ואני מאוד רוצה שהסכסוך הזה ייפטר. עשן אקון ג'וזו חי ופעל מן היי נדלת המשטרקי למושתמעין.
مهم إلي كتير إنه الناس اللي عايشين حوالي سواء كانوا يهود أو فلسطينيين يكونوا واعيين لإيش إحنا عم بنمر كشعب وبإيش أنا كمرأة فلسطينية النضالات اللي أنا بعيشها وكيف كلنا ممكن نشتك مع بعض عشان نحاول ننهيها. لا خشف شيء يخلي أتمنى تاعك ما ديكوي فيما ما بدي أكون جزء من لا يتجزأ من هاي الشراكة العربية اليهودية لأنه بفكر إنه هاي الإشي كثير مفيد إنه يخف الصراع العربي اليهودي. رتيتي أخذ خلك ببيلوت שהמטרה שלה היא לשנות את המציאות ולא לשמר אותה כמו שהיא. רציתי לקחת חלק במאבק הפלסטיני וגם במאבק לשנות את פני החברה היהודית כמו שהיא היום. המודל נמצא אתכם עם הקבצים שחילקנו בערבית ובעברית. אתם לא חייבים לקרוא מילה במילה כי הכל נמצא במצגת. מה שאני רוצה להסביר לכם במודל הזה שאנחנו מדברים בתחילה על הראייה וההנחות הפוליטיות שלנו ומשם אנחנו עוברים למתודולוגיה לאיך לבנות את העבודה שלנו מה שבצבע הסגול כאן ולאחר מכן אנחנו נדבר על פרקטיקה ומה עושים בשטח אנחנו נדבר על כל הנחה ולעומת זה כל עיקרון ולאחר מכן נדבר על פרקטיקה. ההנחה הראשונה שאנחנו נדבר עליה זה שהשותפות שאנחנו מדברים עליה זו שותפות שוויונית. יש שוויון בכל, אנחנו מודעים לאי שוויון במציאות ואנחנו לא מתעלמים מזה ולכן אנחנו שואפים ליצור שוויוניות בשותפות הזאת. עוד דבר חשוב שכל צד מהצדדים זכותו לשמור על הזהות שלו בתוך השותפות הזאת. התפיסה של השוויון בישראל זה שכולנו נהיה נתבולל ככה בתוך עצמנו ולכן השותפות לפי דעתנו שונה שאנחנו לא חייבים להתבולל אחד בתוך השני אלא לשמור על הזהות של כל אחד מאיתנו. שוב, זו המתודולוגיה, מה אנחנו צריכים לעשות ומכאן אנחנו, כל התוכניות שלנו מנוהלות בצורה משותפת ושוויונית. איך שאתם רואים, הנה אנחנו שנינו מציגים את הדברים ובכל תוכנית יש שני מנהלים שותפים, כך גם בכל ארגון, בכל עמותה, לזה אנחנו שואפים, לפעמים אנחנו לא מצליחים. אבל אנחנו משתדלים שכל פעילות שאנחנו עושים, ההנהלה שלה תהיה בניהול שוויוני. אנחנו לא מדברים על ארגון שיש בו ערבי אחד, ואנחנו מדברים על ייצוג אמיתי וכל אמיתי של שני השותפים. ואנחנו רואים בעצמנו דוגמה בפני הקבוצות שאיתם אנחנו עובדים. כשהם רואים שיש ניהול משותף, זה נותן להם ככה צורה על העבודה המשותפת. אנחנו נדבר יותר בפרקטיקה על התנאים המאפשרים לשני הצדדים להיות שותפים שוויוניים. הוכחה לכך זה השפה. אני מניחה שרוב הנוכחים כאן דוברי עברית. לדעתי היינו יכולים לארגן את יום העיון הזה בעברית וכולם יסתדרו. אבל לא, אנחנו ראינו שחשוב מאוד להציג את הדברים בשתי השפות וששתי השפות יהיו מיוצגות גם ביום זה. אנחנו חוזרים
למודל, לעיקרון השני שאנחנו בונים את השותפות באופן שוויוני. ברנמיש בפהמש ערבי, פאחנה כאן לזם נכתב ברנמיש וחד. היינו צריכים לכתוב בתוכנית אחת, אבל יש, היו בעיות טכניות כאילו. אנחנו מדברים על שותפות ביחד ולחוד, וזה שונה ממודלים אחרים. אנחנו לא טוענים ששותפות נבנית ביחד. יש הרבה מה לעשות כל אחד בחברה שלו על מנת לבנות את הרעיון של השותפות. למה כל אחד בחברה שלו? כי חלק גדול מהשינוי שאנחנו צריכים לעשות זה בתוך החברה. התיקונים שאנחנו צריכים לעשות זה כל אחד בתוך החברה שלו. הדיכוי שאנחנו מדברים עליו נמצא בכל חברה משתי החברות. הסיבה השנייה שאנחנו שונים, ולפעמים שיטת העבודה שונה, שאנחנו צריכים לעשות אותה בשני העמים, בהתחשב בשונה, בתרבות, בהיסטוריה, בדברים אחרים. עכשיו, למה ביחד? אני חושבת שזה מובן מאליו. אם אנחנו מדברים על מודל לביסוס השותפות, מה שמובן מאליו שהדבר צריך לעשות ביחד, ואנחנו נדבר על זה בפרקטיקה גם. מכאן העבודה שלנו בשטח משלבת בין עבודה חד-לאומית לבין עבודה דו-לאומית, ואני אסביר מה אנחנו עושים בכל אחת משתי הרמות האלה. בעבודה בתוך לאום אחד אנחנו לוקחים נושאים מיוחדים לעם הזה או ליישוב הזה, למקום בו אנחנו נמצאים, שאנחנו לא דנים בנקודות האלו עם האחר. אנחנו מחזקים את חוש הביקורת בתוך החברה, מסייעים איך להבין את מאזן הכוחות בעולם, ואנחנו מעודדים את הפעילות על האחריות האישית, כך שנהיה משוכנעים שעלינו להיות יותר פעילים על מנת לחולל את השינוי המיוחל. הרבה מקרים אנחנו רואים שהשינויים החשובים בשביל האנשים זה במעגלים הקרובים, הצרים שבהם הם חיים. למשל, כשאנחנו עובדים עם תלמידים או עם צעירים, פלסטינים, למשל, הבעיות החשובות בעיניהם זה האלימות בתוך היישוב שלהם. אז הסוגיה היא מקומית, בהרבה מקרים המתחים הם מקומיים בתוך החברה שלהם ובתוך היישוב שלהם, על זה אנחנו נדבר בהמשך. החברה החד-לאומית, אפשר שם להציג הרבה דברים לפני המפגש, וגם אחרי המפגש. יש דברים שאנחנו מסיקים אחרי המפגש עם האחר, וזה מצריך חשיבה עם עצמו, עם הקבוצה שלו, מה עושים בהמשך, למה עשינו את המפגש הזה ומה אפשר לעשות בהמשך. בחברה הדו-לאומית שאנחנו פועלים, אנחנו מארגנים מפגשים בין קבוצה פלסטינית וקבוצה יהודית, ובמקומות מעטים המעורבים בארץ, בהם אנחנו עושים קבוצה מעורבת שעובדת כל הזמן על בסיס מעורב של שני הצדדים. אנחנו מפתחים את חוש הביקורת, ובנוסף לכך אנחנו מנהלים דו-שיח על הסכסוך. הסכסוך מוצג בעבודה שלנו ובסדר היום שלנו. אנחנו מחליפים דעות ומנסים להגיע, לא להסכם, אבל אולי לתפיסה משותפת לדברים. וכאן יש דוגמה שאיתמר יציג. אוקיי, זו דוגמה בעצם למה שדיברנו עליו עכשיו, וזה פרויקט שנקרא הזדמנות שנייה. סליחה על המעבר, אני מקווה שכולם הספיקו להוריד את האוזניות או לשים.
זה פרויקט שלנו של מהפך תריר שמתקיים בשתי קהילות היום. זה פרויקט שהתחיל בירושלים על ידי נשים שהיו פעילות בתוך התוכניות שלנו הרבה שנים וחוו איזה העצמה אישית וקהילתית והחליטו שהן רוצות לפעול למען, הן רוצות לימודים אקדמיים, רוצות לפעול נגד האפליה וההדרה של נשים מהאקדמיה והן רוצות בעצמם לרכוש השכלה אקדמית. הם פעלו בהתחלה רק בתוך הקהילה שלהן וזו העבודה החד-לאומית, הם פעלו למען הצרכים שלהם בתוך הקהילה. אבל תוך כדי העבודה החד-לאומית הם היו מודעות לזה והם שיתפו נשים אחרות מקהילות פלסטיניות שלנו שגם שיתפו אחרות בפרויקט וגם הם בעצמם היו מודעות לכך שהאפליה שלא רק הן סובלות ממנה אלא גם השותפות הפלסטיניות שלהם. ולאחרונה נפתח פרויקט דומה בתמרה שזה הדוגמה לשילוב לעבודה הדו-לאומית או לעבודה המעורבת המשותפת שבעצם האנשים בתמרה למדו על הפרויקט הזה דרך המפגשים המשותפים והתחילו לפעול בתוך הקהילה שלהם בנפרד וזה בינינו דוגמה טובה לעבודה בנפרד ועבודה משותפת. אנחנו חוזרים למודל. بحسب هذا النموذج هذا مبني موديل زي بنوي من شغلنا في الحقل مع مجموعات اهم شيء على سماخ عبدتنا وعم اخلصيات مخلشات بالشطح ولو بمكره بخرنا باوتان اخلصيات او كهلوت نحن مؤمنين ان كهلوت اله יש لهن ولا لو راك لهن אבל יש لهن التيخولت للتغيير للشنوي والسبب הסיבה לכך היא שהקהילות הללו הן הסובלות, הכי סובלות מדיכוי מהשלטון הקיים היום והניסיון של השלטון להפריד את הקהילות המוחלשות הללו וליצור אויבות בין יהודים מזרחיים לבין פלסטינים וכל קהילה מוחלשת כזאת כך שתיווצר מין תחרות על המשאבים וזה יוצר את האויבות ואנחנו רואים בזה ככלי להמשך המצב הקיים היום ואנחנו מאמינים שאם נשנה את המצב הזה זה יכול להוביל לשינוי מהותי במציאות שבה אנחנו חיים. השאלה היא האם הקהילות המוחלשות הן יותר גזעניות מקהילות אחרות? למה אנחנו שואלים את זה? כי לפעמים או בדרך כלל התשובה היא כן, כי קהילות מוחלשות שונאות את האחר ומה שאנחנו רוצים להגיד מכאן ובהסתמך על ניסיוננו בשטח לא ראינו דבר כזה. אנחנו כולנו חיים במדינה גזענית ובחברה גזענית. הגזענות נראית לנו בצורות שונות ולכן אנחנו לא מקבלים את האמירה הזאת ואת המוסכמה הזאת, ומה שאנחנו אומרים שקהילות אלו, אנחנו לא מוותרים על היכולת שלהן לחולל את השינוי. הנקודה השנייה זה שהשינוי מתחיל מלמטה למעלה. המודל מתמקד בעבודה פרטנית ולחולל את השינוי אצל אותו בן אדם. אנחנו מאמינים ששינוי בהתנהגותו של הפרט הולך ומתרחב ברמה של המשפחה שלו, הסביבה שלו, ולאחר מכן ברמה של החברה שלו ובחברה בכלל. ככה אנחנו בוחרים את קהל היעד איתו אנחנו עובדים. יש לנו שני קהלים בסיסיים, אנחנו עובדים עם בני נוער ועם נשים. למה עם בני נוער? כי אנחנו מאמינים שלבני הנוער יש יותר פתיחות ויותר מוכנות להשתלב חברתית
יש להם יותר התלהבות, תעוזה, והם לא יהססו להשתלב בשינוי החברתי הזה, והם עוברים תהליך של הגברת מודעות לגבי שנאת האחר, ואנחנו רוצים להיאבק במצב הזה. למה נשים? כי הנשים הם הקבוצה המוחלשת, לאו דווקא בחברה או בקהילה המוחלשת, גם בקהילה החזקה, נגיד, הנשים הם הקהילה המוחלשת, הנשים אחראיות במציאות על החינוך, אם זה בבית ואם זה בבתי הספר, כי אנשים הם כוח האדם העיקרי בתוך בתי הספר. זו המציאות, ולכן זו סיבה לבחירתנו לעבוד עם נשים. נכון שקהילות מוחלשות, מי שהחליש אותם זה לא החברה האזרחית, כי הם השלטון, אבל אנחנו כארגונים יכולים לתרום לחזק את ההחלשה הזאת. לפעמים אנחנו רואים שחלוקת המשאבים בחברה האזרחית לא בצורה שמחלקת את המשאבים על הקבוצות או הקהילות השונות, ולכן אנחנו בשתי עמותות מנסים לחפש מקומות שבהם יש פחות השפעה ולעבוד שם. טוב, אנחנו ננסה קצת להזדרז ולקצר, וענת תבעתי לי ברגל שאני... ונעבור לעיקרון הבא שלנו, והוא שאנחנו מאמינים ששינוי נעשה בתוך הקשר. כלומר, המודל שלנו חייב לנבוע מהמציאות הנוכחית של הקהילות ולהתמודד איתה. המודל שלנו, אנחנו מאמינים שהוא יהיה רלוונטי רק אם הוא יעבוד ככה. אנחנו גם מאמינים שהשותפות נבנית על רקע יחסי כוחות מרובים ומורכבים, והכוונה היא גם בתוך כל חברה בנפרד יש יחסי כוחות רבים ומורכבים. לא כל הפלסטינים, לא כל היהודים נמצאים באותו מקום בתוך יחסי הכוחות, וגם בין שתי החברות יחסי הכוחות הם מורכבים. יש לנו פה ככה דוגמה אוקיי, תודה. יש לנו כאן דוגמה מפעילות של סדקה. יש כאן מפגש בין בני נוער יהודים אתיופים לפלסטינים. במפגש הזה יחסי הכוחות הם מורכבים, הם לא כל כך ברורים מפה המדכא ומדוכא, חלש או חזק יותר, זה לא שחור לבן, היחסים הם לא דיכוטומיים בהכרח. אבל חשוב גם לציין שאנחנו לא מתעלמים או מכחישים את המציאות הפוליטית, זאת אומרת, אנחנו לא אומרים בתוך המפגש היחסים מורכבים, אבל אנחנו מודעים לכך שקיימת בחוץ, יחסי הכוחות בחוץ בין הפלסטינים ליהודים הם ברורים, ויש כאן מציאות של דיכוי. אנחנו גם מקווים ומאמינים שהמודעות ליחסי הכוח בהקשר אחד יכולים גם אחר כך להיות מוכללים להקשרים אחרים. למשל, אישה שעוברת העצמה אצלנו בתוכנית או בפעילות יכולה אחר כך להכליל את ההבנה של יחסי הכוח בתוך המשפחה לקהילה שלה ולחברה באופן כללי, ומכאן גם אנחנו מקווים לסולידריות ולהבנה ולהבנה של יחסי כוח בחברה באופן כללי. חשוב כאן, הוספנו פה הסתייגות, זה לא נוסחת קסם, השלב הזה לא תמיד מגיעים אליו, זאת אומרת, זה שלב שהוא קצת יותר קשה. מבחינת המתודולוגיה והעבודה שלנו, הרעיון הוא של עבודה עם עולם המושגים והמציאות של המשתתפים. התכנים והמתודולוגיה שלנו מותאמים לעולם המושגים ולמציאות של המשתתפים ופועלים בתוך ההקשר הזה, כמו שאמרתי, בלי ניתוק מההקשר הרחב יותר ומהמציאות החברתית הפוליטית. וזה אומר עבודה בקהילה, אנחנו עובדים בתוך הקהילה, אנחנו לא מנחיתים תכנים או מודלים על הקהילה, אלא עובדים עם מה שיש, מה שמעסיק את הקהילה, מה שהקהילה מביאה, וזה מתוך תפיסה של המשתתפים, יש ידע חברתי ופוליטי. זאת אומרת, זה לא שאנחנו מביאים את הידע והם אמורים רק לספוג את הידע, אלא שיש להם ידע משלהם. עוד דוגמה לזה שהבאנו כאן זה פלייר שנעשה על ידי נשים פעילות במהפך תריר לפני כמה שנים.
וזה פלייר שמדבר על הסללה בחינוך. עכשיו, מה שמעניין בפלייר הזה, קודם כל, זה משהו שעלה מתוך המפגשים הארציים של כל אנשים מכל הקהילות, זה משהו שעלה מתוך צרכים של הקהילה, הם לאט לאט דרך המפגשים גילו, לא תגלית כל כך מפתיעה, אבל שבכל אחת מהקהילות המחלשות מתמודדים עם בעיה של הסללה בחינוך, והן החליטו ביחד לידע את הקהילות שלהם הדבר הזה וליצור את הפלייר הזה. עוד משהו מאוד מעניין לגבי הפלייר הזה, שבהתחלה היה דיונים בתוך בין אנשים, הם חשבו לעשות שני פליירים נפרדים, אחת בעברית ואחת בערבית, כי בקהילות דוברות עברית יחלקו פלייר בעברית ובקהילות הערביות בערבית, והייתה שם החלטה שהיא באה מתוך אנשים עצמם, שזה הדרך שלנו להראות את השותפות שלנו, וחשוב שגם בקהילה שבה אף אחד לא דובר עברית או ערבית, יקבלו פלייר שהוא בשתי השפות ומייצג את השותפות. העיקרון הבא שלנו, המודל שלנו מניח ששינוי נעשה בתהליך משחרר, ביקורתי ודיאלוגי. זה תהליך משחרר שבו הפרט לוקחת אחריות על עצמה ועל הקהילה שלה ופועלת לשינוי המציאות. במסגרת התהליך יש שחרור ממרכיבי הזהות שהם תוצרי הפנמת עליונות ודיכוי. אנחנו לא מדברים פה על שחרור טוטלי מזהות, זאת אומרת, לא, אנחנו לא מעוניינים שאנשים ישכחו את הזהות שלהם, ההפך כמו שאמרנו קודם, אבל כן שאנחנו כן רוצים שהתהליך ישחרר מאלמנטים בזהות שהם הפנמה של עליונות ודיכוי. מבחינת המתודולוגיה שלנו זה אומר שימוש בכלים והעקרונות של החינוך הביקורתי. כאן זה לא המקום והזמן לדבר בדיוק על מה זה חינוך ביקורתי, יש פה תמונה של פרר, מי שלא מזהה. אבל אנחנו מדברים על תהליך של העצמת המשתתפות, שמבוסס על דיאלוג הדדי בין המשתתפת למחנכת, מבוסס על ההבנה שהמשתתפות הן סובייקטים, ביקורתיים ופעילים ולא אובייקטים, ושנסיבות החיים מעצבות את התודעה שלהן, ואנחנו מנסים לאתגר את הידע ההגמוני וליצור ידע חדש ביחד בתוך התהליך הזה. העיקרון הבא הוא עיקרון שאין הרבה מה להגיד עליו, הוא מאוד ככה, אני חושב, ברור, לנו לפחות הוא מאוד ברור. שינוי מתרחש לאורך זמן, עבודה קהילתית, עבודה חינוכית, עבודה של שותפות, זה עבודה תהליכית ועבודה ארוכה. זה קורה לאט, אנחנו רואים באופן מאוד מובהק את השינוי לאורך שנים ולא מתבצע בצורה אינסטנט בדיוק. ומשהו כאן מאוד חשוב זה שהנקודה שיש שינויים שיקרו רק עוד כמה שלבי שחרור, כלומר לפעמים השותפות, המשתתפות אצלנו מתחילות את התהליך והתהליך הזה לוקח זמן ויכול להיות שאנחנו לא נראה מיד את התוצאות והתוצאות יגיעו רק עוד כמה שלבים. אנחנו גם רואים את זה מניסיון של הרבה שנים בשטח, את השינוי הזה. והמתודולוגיה שלנו מדברת על עבודה ארוכת טווח, אנחנו נימנע ממפגשים חד פעמיים, אנחנו חושבים שהאפקטיביות שלהם, אני לא רוצה להגיד אין להם אפקטיביות, אבל בוא נגיד אפקטיביות מאוד מצומצמת, אנחנו חושבים שמפגש חד פעמי בין קהילה פלסטינית לקהילה יהודית לא באמת יוצר שותפות, זה רק משהו תהליך ארוך של שנים. חשוב מאוד להגיד שההמשכיות הזאת היא לא חייבת להיות, היא יכולה להיות כמו שכתוב פה בין פרויקטלית או בין ארגונית, זאת אומרת, כלומר, יכול להיות שילד שהיה אצלנו בקהילה יעבור אחר כך להיות פעיל בסדקה באיזושהי פעילות, והתהליך הזה יימשך בארגון אחר או בפרויקט אחר. וכמו שאמרתי, באמת זה משהו שאנחנו רואים הרבה מאוד, שפעילות שלנו ממשיכות הרבה פעמים להיות פעילות בהרבה מאוד מקומות אחרים והרבה מאבקים אחרים. טוב, העיקרון הבא קצת מצחיק אותי כגבר להציג אותו, ובכל זאת אני גם גבר פמיניסט וגם אני מייצג פה ארגונים ולא רק את עצמי, אז אני בכל זאת אציג אותו, הוא העיקרון של אנשים תפקיד קריטי בשינוי חברתי. מדובר בתיקון עיוות במציאות של אפליה ושל הדרה, וכי אנחנו מאמינים, מאמינות, שנשים צריכות להיות בעמדות מפתח ציבורי ונשים צריכות להוביל שינוי חברתי. בהקשר של יחסי הכוח המרובים שדיברנו עליהם קודם, אנחנו חושבים שלצורך בניית שותפות פלסטינית יהודית צריך לתקן גם את העיוות של האפליה המגדרית. אני רוצה כאן להעיר שנשים לב שגם בתוך החברה האזרחית, גם בתוך ארגונים שפועלים לשינוי חברתי, הרבה פעמים רוב הפעילות בשטח הם נשים, אבל מי שמוביל את הארגונים הרבה פעמים זה גברים, וזה עוד משהו שאנחנו מתייחסות אליו.
מבחינת המתודולוגיה, אנחנו מדברים על יצירת מרחב שוויוני מבחינה מגדרית. כמו שנאמר קודם, זה לא אומר, זה בניגוד למצב שקיים במציאות, וזה אומר שיש לנו העדפה לנשים. תשימו לב, אני הגבע הראשון שמדבר, וזה לא במקרה. רוב הפעילות שלנו, רוב המשתתפות שלנו, רוב הרכזות, זה נשים. ואנחנו מדברים על העדפה לנשים גם בתפקידים ניהוליים, גם מבחינת קהל היעד, גם מבחינת המשתתפות. ואנחנו מעבר להעדפה לנשים, אנחנו גם מנסים לאמץ התנהגות שונה, התנהגות מודל פמיניסטי שגם יוכל להוות מודל לחיקוי, גם לכל המשתתפות שלנו וגם, אני מקווה, לארגונים אחרים. ומכאן אנחנו ננסה לעבור לדבר על הפרקטיקה, הנה אמורי. הצגנו ארבע נקודות או ארבעה צירים עיקריים. כפי שאמרתי, אנחנו תרגמנו את פרקטיקה למומרסה, אבל השאלה היא מה אנחנו עושים בשטח. אנחנו נעזר בדוגמאות על מנת שהדברים יהיו יותר ברורים. הציר הראשון הוא יצירת ידע ופיתוח ראייה ביקורתית. אנחנו יודעים שאנשים בחברה שלנו יש להם ידע מסוים שהם שואבים מכלי התקשורת, מערכת החינוך. הידע הזה לא מספיק, ובמקרים מסוימים, ברוב המקרים, זה ידע מוטעה. השלטון העביר את הידע הזה בצורה שגויה על מנת שאנשים יחשבו בהסתמך עליו. אנחנו מאמינים שהנקודה העיקרית היא לפתח ידע חדש אצל המשתתפים. סוגי הידע שאנחנו מדברים עליהם זה ידע לאומי, היסטורי, על ההיסטוריה של שני העמים, על ידע חברתי, על הזכויות ואי שוויון שנמצא במציאות. זה כולל גם ידע נשי, ידע בנושאים מקומיים. הכוונה היא, כפי שהסברנו קודם, הנושאים המקומיים שאנחנו צריכים לחקור אותם, ללמוד אותם, לדעת מה קורה שם, ולדעת גם מה ניתן לעשות. מערכת החינוך מחנכת אותנו שהפרט לא יכול לשנות את החברה. מערכת החינוך מפנימה בתוכנו שאתה כפרט עליך לפתח את עצמך, כי אתה לא תוכל לשנות את החברה. כל סוגי הידע הללו קשורים זה בזה. אני לא יכול להבין סוגיה מקומית אם אני לא מבין את ההקשר הפוליטי. למשל, אם אנחנו מדברים על מתיחות בין בדואים ופלחים בכפר מסוים, אי אפשר להבין את המתח הזה מבלי להבין את מקומו של הכפר בסכסוך הפלסטיני-ישראלי ואת ההיסטוריה של הקבוצה המתגוררת באותו יישוב. אנחנו דנו במילה מסוימת בערבית, המילה תעריד, שקשה לתרגם את הבדיחה, אבל יש מילה בערבית שהם משנים נקודה אחת נהפכת למילה תגנאי. טוב, אז אנחנו מדברים על יחסי הכוח ודרך העברת הידע. אנחנו רואים שיחסי הכוח הקיימים בתוך הקבוצה ומה יחסי הכוח שהם מייצגים במשפחה, ביישוב, בבית הספר שלהם וכך הלאה. ואנחנו משתדלים שהיחסים האלה לא יימשכו, ואנחנו לא רוצים להעתיק אותם לתוך הקבוצות איתם אנחנו עובדים, וגם כאן אנחנו רוצים להביא את הקולות מהצדדים השוליים שבדרך כלל אנחנו לא שומעים. אנחנו לא רואים חשיבות
לשמוע את הקול המהימן. אומרים לנו שאתם לא עושים איזון, אתם מביאים קולות מסוימים ומוגדרים מראש. אנחנו אומרים שזה לא במקרה ולא בטעות, כי הקול המהימן השלט, כולם שומעים אותו, וזה מופנם בתוכנו, ולכן אין צורך לתת לו במה בתוכניות שלנו. להפך, עלינו להביא את הקולות שאנחנו לא שומעים בדרך כלל. אנחנו הבאנו כאן, טוב, שיטות להעברת הידע. התמונה הזאת, אבו ג'ורג' מיפו, שחי את הנכבה בילדותו, לקח קבוצה של תלמידים בסיור בחוף תל אביב, הוא הראה להם את הכפרים השונים שהיו בזמנו. לדעתי זו שיטה להעברת ידע. השיטה השנייה זה תערוכת תמונות של מאבקי נשים, נשים מכל העולם, שאנשים למדו על המאבקים הללו. שיטה נוספת זה פגישה עם ידוענים, עם בני הנוער, זו שיטה מוצלחת. הבחור כאן הוא סער מהאח הגדול, הוא היה אחד המפורסמים באותה תקופה. זה חשוב גם לקחת משהו מהתרבות של האחר על מנת להעביר ידע אלטרנטיבי. כאן רצינו להראות סרט, סרטון כזה קצר מאוד. הגענו לכאן עם ללא ארץ, לארץ ללא עם. הפרחנו את השממה. הייתה מלחמה ואנחנו ניצחנו. ידינו מושטת לשלום, אבל לצערנו אין פרטנר. בנינו מדינה עם דמוקרטיה חזקה שמכבדת כל אדם ללא הבדל דת, גזע, מין ולאום. היום כבר אין אפליה וכיפוח. כולנו שווים. כל מי שרוצה יכול להצליח. عن جد كل واحدة بتقدر تنجح عن جد انا عندي نفس الفرص مثل الرجل مثل اليهودي مثل المرأة الاشكنازية لما بعير שלי יש רק תיכון מקצועי بيوم النكبة الاخير سافرت شوف القرية اللي هجر منها سيدي بال 48 لما انا צריכה לשנות את שם המשפחה שלי מאמר לאמיר בשביל שיזמינו אותי לרעיון עבודה ليش بمدرستي بعلمونيش تاريخ למה לא רוצים ללמוד איתי באותו בית ספר? בגלל צבע העור שלי? איפה אני בתוך כל הילה? אתם בטוחים שזה הסיפור שלי? איפה אני בתוך כל הילה? אתם בטוחים שזה הסיפור שלי? תקרין נוהג אוסטי. המחור השני הוא לעמל על מודוע الهوية. זה עבודה על נושא הזהות. הזהות שאנחנו מדברים עליה, אנחנו לא מדברים על זהות שאנחנו נושאים בכיס, זה לא המטרה שלנו, כי בסופו של דבר כל אחד יכול לעמוד ולהגדיר את הזהות שלו. אנחנו מדברים על זהות מורכבת, מסובכת, שנבנית כל הזמן ונתונה לשינויים. זה לא זהות סגורה כזאת. הציר השני כאן זה העצמה, וזה חשוב מאוד בתוכניות שלנו. כל הסקרים שערכנו הראו שזה אחד הדברים החשובים מאוד אצל השותפים, שהם אומרים מה הם קיבלו מהתוכנית. כששואלים אותם מה קיבלו מהתוכנית, אז הם מדברים על העצמה, על העצמה ברמה אישית, עצמית, שזה היכולת לדבר בפני אנשים ולהביע את עצמי. יש לנו פה דוגמה של ציטוט שלקחנו. בהתחלה לא הייתה לי התעוזה והאומץ לדבר בעברית, היום אני יכולה לדבר בכל הנושאים, יש לי דעות משלי. זו אחת המשתתפות שאמרה את הדברים האלה. אז השינוי יכול להיות ברמה האישית, והוא יכול להיות ברמה הקולקטיבית. המטרה כאן זה לבנות תחושה של גאווה בקבוצה שלי. מי אני? לא
כפרט אלא כחלק מקבוצה, ושני סוגי העצמה הללו, המטרה שלנו ששניהם יבנו תחושה של אחריות לגבי שינוי, על מנת שבן אדם יכול לצאת, לעמוד ולהיאבק למען נושא מסוים. הביטחון העצמי שלו צריך להעצים אותו, כי הוא לא יכול לעמוד ולהתמודד עם החברה אם הוא לא יכול לדבר בפני קבוצה. ולכן הנושא של העצמה זה חשוב מאוד, וזהו. שנייה. מה זה? יש לנו פה עוד דוגמה לגבי מה זה אחריות. באחת התוכניות בה הולכים ומתנדבים במוסדות ציבור ביפו, אחת המשתתפות אומרת שדרך התנדבות במוסד הזה היא הבינה עד כמה היא חשובה ויש לה תפקיד חשוב, כך שהם רואים אותה פעם בשבוע, וזו אחריות גדולה, ולכן אנחנו משתדלים בכל נושא להתמקד באחריות האישית של הפרט ומה הוא יכול לעשות על מנת לשנות את המציאות ואיך הוא רואה את תפקידו בשינוי המציאות. אוקיי, העיקרון השלישי, קודם כל תשימו לב שניסחנו בפרקטיקה ארבעה עקרונות, ולא יודע אם שמתם לב, חדי העין פה שמו לב שיש צבע שונה, השניים הראשונים, אחד ושניים בצבע אדום, ועברנו לצבע כחול, זה סתם מקרי הצבעים, אבל הרעיון הוא, הסיבה שעשינו את זה, זה כי השניים הראשונים, שני העקרונות הראשונים שהנה דיברה עליהם, זה משהו שקורה תמיד ובכל הפעילויות שלנו, זאת אומרת, זה משהו שמהניסיון שלנו, מהסקרים, מכל מה שאנחנו רואים בשטח, זה משהו שתמיד קורה ברמות שונות, לא תמיד באותה רמה. שני העקרונות הבאים, שנדבר עליהם עכשיו, שלוש וארבע, הם מה שקראנו למתקדמים. זאת אומרת, זה שלב קצת יותר קשה להגיע מבחינת מודל השותפות שלנו. אנחנו עדיין חושבים שהתוכניות שלנו מגיעות לעקרונות האלה, מגיעות לשלבים האלה, אבל זה משהו שגם ככה העיסוק בהמשגה של המודל עזר לנו ככה לראות איפה אנחנו יותר חזקים ואיפה אנחנו צריכים ככה לשים יותר דגש. אז העיקרון השלישי שנדבר עליו הוא שינוי תפיסת האחר ובניית אמונה בשותפות. גם כאן בתוך העיקרון הזה ספציפית יש חלקים שקורים יותר ויש חלקים שקצת יותר קשה להגיע אליהם. הדבר הראשון שמוזכר כאן, הפחתת סטריאוטיפים, דעות קדומות ורגשות שליליים. כולנו מכירים את המציאות שכבר דיברו עליה כאן לפניי, של הפרדה ושל גזענות ושל, זאת אומרת, ככה שברור שמספיק שמפגישים שתי קהילות ביחד ומשהו מהפחתת הסטריאוטיפים ודעות קדומות כבר קורה. אני חושב שיש לנו פה דוגמה. ציטוט. כן. יש כאן ציטוט, מנער יהודי בן 15 מכפר שלם, אני ידעתי על ערבים רק מחדשות, מפיגועים וכאלה, כשנכנסתי לפרויקט הבנתי שהם לא כולם כאלה טרוריסטים כמו שאומרים בחדשות. אם הייתי יודע שיש בפרויקט הרבה פעילות עם ערבים, כנראה שלא הייתי מצטרף, אבל אני לא מתחרט שהצטרפתי. אם אני חוזר, זה חוזר לזה? כן. כן, מעולה. אז הדבר הזה קורה בהרבה מאוד קורה בדרך כלל. השלב הבא זה כבר עוד יותר למתקדמים, זה מה שקראנו פה יצירת אמפתיה, סולידריות ודיאלוג. שוב, זה כן קורה, אבל זה שלב שקצת יותר קשה. קצת דיברנו על זה עם הדוגמאות קודם של הזדמנות שנייה של אנשים, דיברנו על זה עם, יש כאן עוד דוגמה? לא? כן. כן. כאמור זה קשה יותר, אבל זה גם קורה. בסקרים שערכנו במסגרת הפרויקט, שאלנו מה המשמעות של שותפות יהודית פלסטינית עבורכן, ונתנו חמש אופציות. להיות חברה עם מישהי מהצד השני, לקיים דיאלוג עם מישהי מהצד השני, להכיר את התרבות של הצד השני, לעבוד ביחד למען מטרה משותפת, או להסכים עם הצד השני, כמו שבטח תנחשו, מה שמסומן באדום, זה מה שבחרו רוב המשתתפות שלנו, שזה משהו שאנחנו מאוד גאים בתוצאה הזאת, זאת אומרת, כן, יש כאן הבנה של השותפות. עוד משהו אחד רגע אחורה. רגע, שחשוב להגיד, העיסוק ברעיון השותפות עצמו וחשיבה על חזון עתידי משותף, זה גם כן משהו שקורה, היינו רוצים שיקרה יותר, והרבה פעמים זה משהו שקורה למשל ברמת הצוות או ברמה של משתתפות שהן יותר פעילות ונמצאות הרבה שנים, כמו שדיברנו לטווח הארוך, זה משהו שיותר קשה בהקשר של כל אחת מהפרויקטים בנפרד. העיקרון האחרון למתקדמים זה עידוד אקטיביזם.
כשעידוד אקטיביזם, חשוב להגיד, זה עידוד, זה לא תוצר לוואי של הפעילות שלנו, אלא זה חלק מוכוון בתוך התוכניות שלנו. אנחנו באופן אקטיבי מנסים לעודד אקטיביזם. אנחנו מדברים על כמה רמות של אקטיביזם, והן לא מסודרות כאן לפי סדר, הדוגמאות, האקטיביזם לא מסודר, זה לא לפי סדר כרונולוגי, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, כל אחד חשוב בפני עצמו. אקטיביזם מקומי בתוך הקהילה שלי לבד, אקטיביזם ארצי שמדבר על איזשהו נושא שאולי קשור למשל רק לחברה הפלסטינית, אבל ברמה של כמה קהילות ביחד, ואקטיביזם משותף בין קהילות פלסטיניות וקהילות יהודיות. הדרך שבה אנחנו מעודדים את האקטיביזם זה גם דרך מפגש עם פעילים ופעילות אחרים, וגם כאן, כמו שענה אמרה קודם, אנחנו מנסים להביא פעילים מהשוליים, מקהילות מוחלשות אחרות שעושים דברים דומים, ואנחנו פחות ננסה להביא את ה... גם בתוך האקטיביזם יש הגמוניה ויש שוליים, אנחנו גם שם ננסה לעבוד עם השוליים, וגם פשוט עידוד של כמו שאמרנו קודם, של השותפות שלנו לקחת אחריות על הקהילה שלהם ודרך זה להניע אותם לפעולה. ההבנה של הקישור בין הדיכויים השונים זה, ושל מנגנוני הדיכוי, זה כבר, זה באמת, אני חושב שהדוגמה קודם גם כן של הזדמנות שנייה בירושלים ותמרה קצת ממחישה את זה, ויש לנו כאן עוד דוגמאות, אבל זה גם כן ככה למתקדמים. יש לנו כאן כמה דוגמאות. כאן יש לנו הפגנה להשוואת תקציבים למערכת החינוך הפלסטינית שהייתה בתל אביב. יזמו אותם מתנדבים של סדקה שעבדו במערכת החינוך הלא פורמלית בתוך יפה, ודרך העבודה שלהם במערכת החינוך הפורמלית שמו לב לאפליה בתקציבים, והם יזמו את ההפגנה הזאת. כאן יש לנו את שושי ביין כפרה עליה מירושלים, שהיא פעילה הרבה שנים בקהילה. היה לנו מקרה של אמין, ילד פלסטיני בקהילה שלנו בפלורנטין, שהותקף, וארגנו קמפיין של סולידריות בכל הארץ איתו, והיא, שהיא פעילה הרבה שנים בירושלים, השתתפה בקמפיין הזה, וזה בעיניי מראה על כן על החיבור והבנה של הקשר בין הדיכויים השונים. וכאן יש לנו תערוכה, צילומים של יהודי בוחרה, שנעשתה בקריית שלום, כתוצר של העבודה החינוכית שעשו בקריית שלום, וזו עבודה שהילדים עצמם, שהרבה פעמים התביישו בזהות שלהם וצחקו עליהם, על הזהות הבוחרית שלהם, עשו איזושהי עבודה שבה הם מתגאים בזהות שלהם ועושים תערוכת צילומים שהם מציגים של על היהודים הבוחרים. זהו. זהו בעצם, חזרנו למפה, זה... בגדול ובחריגה מהזמן, המודל שלנו, זאת המפה. לסיכום, אנחנו ככה נזרוק כמה שאלות. ולא נענה עליהם. ולא נענה עליהם, ניתן לפאנל אולי גם לענות עליהם, או לכל היום הזה לענות עליהם. מה בינינו החשיבות של המודל הזה? משהו שנאמר כאן, בעיניי זה משהו מאוד מאוד חשוב, שזה ממשיג משהו, ניסיון של הרבה שנים מהשטח. שני הארגונים לקחו את הזמן בצורה מאוד יסודית גם לעצור רגע את הכל ולנסות להמשיג את העבודה שאנחנו עושים מהשטח, ואנחנו כן חושבות שאנחנו מביאים כאן איזשהו מודל ייחודי. האם המודל עובד? דיברנו על זה שיש חלקים שעובדים פחות, יש חלקים שעובדים יותר, אבל עוד פעם, 30 שנה של ניסיון בסדק ראות, 16 שנה של ניסיון במהפך תריר, מראים שרואים תוצאות, זה כן עובד. וכמו שאמרנו, גם המשגה חידדה בינינו מה עובד יותר ומה עובד פחות. האם לראייתנו זה המודל הכי טוב? כן, אבל... אבל זה אולי... בעיניי. אבל זה אני חושב שאנחנו נצטרך לענות על זה. אני חושב שחשוב, שזה מודל שצריך להתייחס אליו, והוא מודל ייחודי, כמו שאמרנו. והאם המודל, זו שאלה בעיניי מאוד חשובה, האם המודל ישים למקומות או ארגונים אחרים, זו שאלה שאנחנו נשמח לשמוע בעיקר את הפאנל שידבר אחרינו, מה הם חושבים על זה, מה הן חושבות על זה, וזה חלק מהרעיון של היום הזה, בעצם להבין האם המודל שלנו הוא משהו שאפשר ליישם אותו במקומות אחרים. תודה רבה לכולם. שוכרן.